אחי, מה? אחי, אני כבר שנים מעבר לקו הזה. חביבי. עם המחירים שלו, מי שיכול לגור לבד. צריך להסתדר. בהתחלה שפגשתי את שמאלני, אני אגיד לך את האמת, לא חושב שנסתדר כל כך טוב, אבל מסתבר שאנחנו מסכים כמעט על הכל. יש אליטה שמנסה להרוס את הדמוקרטיה כדי לשלוט על המדינה. נו באמת, תעשה לי טובה, חלאס עם הקונספירציות. צ'יפס, קולה. אתה רק חוזר על מנטרות של פוליטיקאים כמו טוקי בלי להבין מה זה אומר. בכלל קראת על הרפורמה? תראה, שנינו אוהבים לחסום כבישים. ברור, זה הכי כיף. אנחנו גם שנינו אוהבים לקחת את דגל ישראל ולנכס אותו כסמל למאבק הפוליטי שלנו. והכי הכי חשוב, שמפורסמים ועסקים לא יקחו חלק במריבות פוליטיות. אלא אם כן הם בצד שלנו. שנים אני אומר שבכנסת אין מקום למחבלים. ומה אח שלי פה עושה? פתחתי עצומה כדי לגייס תמיכה, להעביר חוק בבגץ, כדי להוציא מהכנסת כל מי שאי פעם היה חבר בארגון טרור כלשהו. בום! בום! אני רק רוצה שישראל תהיה מדינת כל אזרחיה. בדיוק! אז בוא נספח את השטחים! שאל, שאל אותו להתנתקות. אני חושב שאסור לקבל החלטות כאלה גדולות בלי להתחשב בחצי מהעם. זה נכון, אבל מה לעשות? הרוב קבע וצריך לכבד את רצון הבוחר. מרב מיכאל גמרה את מפלגת העבודה. צ'יפס. אני חושב שפשוט שנינו מפחדים. ואנחנו בסך הכל רוצים שיהיה פה טוב. נראה לי שהדבר היחידי שאנחנו מסכימים עליו זה הדרך. וחבל, כי הכל היה מושלם אם לא היית טועה בהכל. אני טועה בהכל? בוא פתח ספר היסטוריה ודבר איתי. הדעה שלך לא רלוונטית כי לא חווית את הגזענות שהעדה שלי חוותה לאורך ההיסטוריה. נו, באמת, כמה שנים תחלבו את התירוץ הזה? דוד. דוד.